שלום לכם ילדים, ילדות, אבל היום ילדים וילדות, וסבים וסבתות ואימהות ואבהות והמתולה פשוט השיעופה. תודה. כאן כתבנו בני 10, בכיתה 12 בנים ו4 בנות. וכמו שאתם רואים, זה לא שייך לכלום, אבל תסתכלו על זה. כאן אנחנו עשינו את זה. 3 בנים ועוד 3 בנים ועוד 3 בנים ו3 בנים. בשיעור הקודם אפשר 3 כפול 4 להגיד, כי יש כאן 3 ו4 משבצות ו4 בנות. וכאן בעיגולים שהם הבנות, המרובעים הם הבנים. ושאלה אחרת לגמרי לא קשורה לזה. בשאלה הזאת, מה היחס בין בנים ובנות למשקל הכולל של תלמידי הכיתה? ו3 בבת אחת. טוב, הבנו הבנו. במקום להגיד 4 בנים, הם הורידו בן אחד לבנות, אוקיי? זאת אומרת שהם הוסיפו את הבת אחת, אוקיי? הבנתם? טוב. כאן כתוב 3 פלוס 3 פלוס 3 פלוס 3, שזה 12. וכאן באמת 4 עיגולים. אולי בגלל זה 4 כפול 3, 4 כפול 3. רעיון טוב, כי כאן אילו 12 בנים, אבל אז אני אומר, במקום פשוט 4 כפול 1 בנות, אוקיי? יפה. נכון שזה היה שיעור קצר, אבל לנו אין לוח זמנים. טוב, ביי ביי, ותזכרו, אם המורה שלכם לא יודעת כפולות, אז תתחברו אני והיא תסביר לכם, אבל בינתיים המורה וגם אנחנו ילדים.